AI לא יגרום לפיטורים שלכם, אבל בן אדם שמבין ב-AI בהחלט הולך להחליף אתכם. רוצים לחסוך זמן, להרוויח כסף ולהגיע לתוצאות שעד היום נראו דמיוניות? איתי תלמדו את הטכניקות החדשות ביותר ותלמדו לעבוד עם הכלים המעודכנים ביותר כדי ליצור תכנים טקסטואליים, תמונות וסרטונים בלחיצת כפתור. תלמדו אפיקי הכנסה נוספים שמבוססים 100% על בינה מלאכותית, ואם תרצו, גם תוכלו להתפטר מהעבודה שלכם. הצטרפו אליי לקורס AI מהפכני בזום, שיפתח לכם את כל האפשרויות. בקורס מחובבן למקצוען בבינה מלאכותית, תלמדו איך לעבוד עם כלי AI, איך לחסוך לעצמכם זמן במשימות יומיומיות, ואיך להרוויח כסף. לא בטוחים אם זה בשבילכם? קבלו ממני במתנה 5 דקות של ערך טהור, שבו תלמדו איך לדבר עם כל כלי בינה מלאכותית. תלמדו איך להנדס פרומפט, ולדעת איך לקבל את התוצאות הטובות ביותר מכל כלי שרק תבחרו. אז אל תחמיצו את ההזדמנות לחסוך לעצמכם זמן ולהרוויח כסף ולשפר את היכולות שלכם בכל תחום שתבחרו. השאירו פרטים כאן למטה ונחזור עליכם עוד היום.